ההכנות לחגיגות יום העצמאות ה-70 לישראל כבר בעיצומן. בפרויקט משותף של תנועת ישראל שלי והצלם הירושלמי אוריאל בארי, החליטו לקיים תערוכה תחת השם 70 פנים לישראל. הם הזמינו אנשים לשלוח את התמונות הכי ישראליות ביניהם. שלום לשרה עצני, יושבת ראש ישראל שלי. שלום, ערב טוב. אז ספרי לי על הרעיון שעומד מאחורי התערוכה. אז אנחנו חשבנו איך אנחנו הולכים לחגוג את 70 שנה למדינת ישראל, יום העצמאות ה-70, ויצאנו בפרויקט חדש בתנועת ישראל שלי, בשיתוף עם התחנה הראשונה בירושלים, שנקרא 70 פנים לישראל, שהמטרה שלו היא בעצם להעמיד תערוכה במתחם התחנה החדשה, סליחה, מתחם התחנה הראשונה בירושלים, תערוכה של 70 תמונות שבעצם מייצגות ישראליות. התמונות הן של הקהל הרחב, גם של צלמים מקצועיים וגם של חובבים, ועד כה קיבלנו מעל 2,000 תמונות. כן, ואיזה תמונות אנשים באמת שלחו לכם? האמת שתמונות ממש מרגשות, כי אנחנו לא דורשים פה רמת צילום מטורפת, אז אנשים מצלמים רגעים, אנשים מרגישים מאוד בנוח. היום השקנו 5 תמונות חדשות שפרסמנו שהולכות להשתתף בתערוכה. אחת מהן של שתי נשים מאבו גוש, שתי נשים ערביות מאבו גוש, אחת מהן של סבא ניצול שואה רוקד עם נכדתו החיילת. באמת אנחנו מקבלים המון תמונות של רגעים, המון תמונות של אנשים מאוד מגוונות, תמונות של נופים ואתרים מישראל, תמונות של אתרים קדושים בהקשר גם אקטואלי לירושלים, אבל באמת אנחנו זוכים לקבל מגוון מאוד מאוד יפה, גם מצפון, גם מדרום, פריפריה, מרכז, הכל. מקסים, אז איפה ומתי אפשר לראות את התערוכה? אז קודם אני קוראת לציבור הרחב, אפשר עדיין לשלוח תמונות, עד סוף חודש דצמבר אנחנו עדיין אוספים תמונות, למרות שבאמת הגיעו אלינו המון תמונות, אנחנו מאוד רוצים מגוון ומאוד רוצים הרבה תמונות שנוכל לבחור מהן. אני קוראת לציבור הרחב לשלוח תמונות, אפשר להיכנס לקבוצה שנקראת 70 פנים לישראל, או לעמוד של ישראל שלי בפייסבוק, יש שם הפניות, ולהעלות תמונות עם סיפור, עם השטג ישראליות. התערוכה תושק בעצם בעשירי במאי סביב חגיגות העצמאות לישראל, וזה יהיה בירושלים, כמו שאמרתי, בתחנה הראשונה. מקסים. שרה עצני, יושבת ראש ישראל שלי, תודה רבה לך. תודה לכם, להתראות.